הניגון המוכר הזה שוב חוזר, והפעם לציון 24 שנים להכרזת העצמאות הפלסטינית. כך, חמושים בשלטים ופזמונים, יצאו להם עשרות מפגינים לסבב פעולות מחאה בכבישי הגדה. מטרתם ברורה, הפרת הסדר הציבורי כהתרסה נגד עוולות הכיבוש. חיילי הצבא הישראלי מיהרו להגיד, ואחריהם גם שער נספחים. I can because of you. You are here. Yeah, where are you? This is the our mission. You are in Dubai. You are part of the occupation. You are part of the occupation. You are here in my land and you are part of the occupation. So the reason today is to block you and that you will feel that this land is a Palestinian land and we will decide. No, I'm not killing you. I'm not killing you. But I'm telling you. I'm telling you that you are in Dubai. 10 דקות. עשר דקות, אנחנו ביום הפלסטינים מחליטים, לא הצבא ולא הכיבוש ולא אף אחד, היום הפלסטינים מחליטים. לאחר סיבוב ממושך ברחבי הכבישים, כינחו המפגינים בצעדת סיום שעברה דרך מחסומי צהל עד הכניסה לרמאללה. יום נוסף של המאבק הסתיים במעט רוח אופטימית, שנגוזה כבר באותו ערב, עם חיסולו של ג'אברי שהופיל לחידוש מעגל האלימות.